יש איזושהי תחושת נוחות שאנחנו מרגישים שאנחנו נכנסים למקום מסוים פעם ראשונה, אבל לא תמיד אנחנו יכולים להסביר למה היא קורית. ובניגוד לזה יש לנו תפים שבו אנחנו מרגישים תחושת אי נוחות בלתי נסבלת במקומות קטנים שגם אותה אנחנו תמיד יכולים להסביר. וככה בעצם הגעתי לפנג שווי. תורה סינית, קיימת למען 5,000 שנה, שמייצרת איזושהי תפיסת ראייה על מגורים, בפרט אני חושבת, שבבסיסת בית המשפט שהעולם מורכב מדי כדי לייצר נוסחה אחת אחידה וסדורה. ועם המשפט הזה בעצם הלכתי לייצר את המסה שמונחת בתוך המדרש. עכשיו, מכיוון שנדרשנו חצי מהמדרש לתת לציבור, אז בחרתי להדגיש בעצם את הציר האלכסוני, וזה בעצם מה שיצר לי את הצורה. כאשר רחוב וילנה, רחוב שהוא שקט יותר, שם הרוב הבניינים עם 5 קומות, בחרתי להשאיר גובה שמדבר פחות או יותר באותה שפה, ואיפה שיש לי את המרחק לרחוב ארלוזורוב ולמרחב הציבורי, זה אפשר לי בעצם לעלות עם הגובה עד לגובה של 15 קומות, ובגלל זה הצורה בעצם נראית כמו שהיא נראית ומונחת בצורה כזו במדרש. עכשיו, המסה הזאת בעצם נשארה לי מגוון מאוד גדול של דירות, בגלל הצורתיות והזרותיות שהיא נותנת. ואם אני מפרקת את המסה הזאת בעצם לכמה מבנים, אז זה ייצר לי בעצם חומת קרקע, הצורת אל הזאת, יש לי את שני המגדלים בצדדים, ואת החומה העליונה שהיא צורת האלכסון שבעצם ממנה נפרץ נוף לכיוון הצפון מערבי ולכיוון הדרום-מזרחי, שזה רק מקסים על העיר לשני הכיוונים. אז בקומת הקרקע, אני אעשה ככה סקירה וגם הייחוד בעצם של כל חלק, אז בקומת הקרקע בעצם יש את דירות הגן ושני מעברים תת-קרקעיים שאפשר לראות, שם למעלה, שמחברים בעצם מעברים תת-קרקעיים שנמצאים באזור הזה, שמחברים בעצם קו ישיר לרחובות הקטנים יותר שיוצאים לרחוב וילנה. הם בקומת הקרקע. מקורים. מעברים מקורים. כן. מעליהם כן יש דירות ובקומת הקרקע הצפים. אם אני מדבר שתי מילים בנושא הפיתוח הסביבתי, אז בחרתי להדגיש באמת את הצירים האלה, גם מבחינת חומר וגם מבחינת כיווניות. הצירים הציבוריים יותר שכן מכוונים לפנות לציבור הרחב, ואת אותו ציר אלכסוני בעצם לחתוך בגריד גלביסטיק וזה 90 מעלות גבויות, שבעצם עושים איזשהו חיבור ישיר לכניסות לתוך היחידות. וזה בעצם חילק לי את המדרש לארבעה חלקים, אני מדברת על הפיתוח. חשבתי באמת איך אני ניגשת את הפד, ואמרתי, אוקיי, פנג שווי, לקחתי את ארבעת האלמנטים שזה עץ, אבן, מים ומתכת, ובעצם כל חלק מהם, מאחד שרצתי עצים, לאחד עשיתי אבנים שנותנים איזשהו מקום ישיבה, וזה גם ממש נמצא חזית ארלוזורוב, זה יכול להיות איזשהו מקום שהייה. בחלק הזה בעצם יש בריכות מים, באזורים הפרטיים יותר, ואת המתכת בחרתי להציג בעזרת מקום לאופניים שנמצאים ככה בחזית, ויכולים לשרת גם את מי שגר בקונספט, וגם את העוברים והשבים, שאולי הטלופן הזה שנמצא שם עכשיו, אולי אפשר לעשות שם איזושהי עמדה, לקחת אופניים ולהחזיר אותם למקום. זה על הפיתוח המגדלים עצמם. המגדלים עצמם בעצם יצרו לי, אם זה בקומות המחתונות, על מבנים שהכניסה אליהם לתוך הדירה, כניסה ישירה למעלית, ובקומות האמצעיות באמת זה יצר לי דירות עם 4 כיווני אוויר, דירות מאוד מעוברות, מאוד מוארות, עם נוף מאוד יפה, כל הכיוונים. והחלק העליון הוא באמת, אני אגיד בכל הבעייתי יותר, מכיוון שהגישה עליו רק דרך גרמי המעליות והמדרגות שנמצאים בקצוות. אז מראש בחרתי לייעד את כל האזור העליון לאוכלוסייה צעירה יותר. מכיוון שמדובר ב5 קומות, שאין מעלית ביניהם אלא רק גרמי מדרגות, אז גרמי מדרגות בחרתי למקם בין הדירות, ככה שזה סוג של פיילוט כזה, זה מותאם באמת לאוכלוסייה צעירה יותר. עכשיו, כדי להימנע ממסדרון מאוד ארוך
שנותן בעצם רק חזית אחת לכל דירה, בחרתי בעצם לפתוח את הקומה הזו למעלה, בצורה כזו, שזה יוצא לי סוג של מפלס רחוב, רק בקומה 11. וככה בעצם זה נותן לכל דירה שתי כיווני אוויר. נראה לי שזהו, אני אדבר אולי כמה מילים על החזיתות, כי רציתי באמת... החתך הזה הוא חתך שהולך באלכסון, הוא עובר בעצם פה, וההצללה בעצם של החזית הזאת על הקיר ND. החתך עובר בעצם בתוך הרחוב. זה החזית שרואים, וזה ההצללה של הסירות של מימון. בלקתי, וזה מה שמתקבל. לא ככה תרפים או לא צריך שזה תרפים? זה לא מסביר, זה לא המהות של החתך הזה. לא נותן איזשהו ממד שלו, כאילו יש שם משהו מיוחד, לא היה ברור לי מה. המנה היא שזה הייתה הצללה, כי אם הייתי בכל 5 קומות, זה לא באמת מסביר את הכל. למה אפשר בקומות גשר, למה מעליות לא יכולות לשרת ולראות את זה? למה הם צריכים לראות? החלק העליון? מכיוון שרציתי לשמור על החלק הזה מרחק. לא, אבל... המעליות משרתות, רק יש דירות לאורך הרחוב, שלהם אין מעליות. בעצם יוצא במפלס ככה צריך להיכנס לרחוב ואז... המעליות מגיעות עד למפלס הרחוב. ומשם מדרגות. כן. למרות שגם המעליות ממשיכות... הן ממשיכות למעלה, אבל זה כבר דירות שנראות בעצם ככה, אבל יש מסדרון, זה לא? לא. זה לא... זאת אומרת, אני נגזר בקומה 15 פה. אני לא יכול לעלות עם המעלית הזאת בקומה 15 לא, כי בקומה 15 במיקום ההוא יש לה. פה? איפה שהמעליות כאילו? המעליות האלה בעצם נכנסות ישר לדירות, חוץ מקומה 11 שבהם אתה יכול בעצם... שי, אין מפלס הליכה שם, זה רחוב. כן. לא, אני חושבת אתה לא יכול ללכת בו. הוא חשב שיש שם מין טריפ כזה. כן, לא, פעם זה היה ככה, לא? פעם היה מין מסדרון כזה שהיה אפשר ללכת גם על הדירות. כשכאילו דיברנו פעם, אני אומר לך, מישהו פה יכול לבוא לחדר שנה ולהקפיד את האף לשישה. זה קוראים קלטיבי. לא, אני זוכר את זה. אהבתי שבחרת באף. אני לבר מצווה שירת בית ספר, מגלים וממציאים יהודים, ואתה לא מופיע שם. למה? אמרת את זה. אמרתי את זה, אבל לא לך. לא שזה לא אומר, אמרתי שמישהו עובר פה.